לוקחת שתי רצועות, מלפפת את זה בצורה כזו. בסדר? ואז זה כמו חילזון. איזה יופי. איזה יפה. זה קלה קלות. קלה קלות, ממש. איזה חדושה. דניאל שלי עושה את זה כבר. את איזה צורה היא עושה דניאל? אני גם את זה היא עושה, ואז זה עושה פרח כזה פתוח. חורצת חלוצים. מגלגלת, וזה נפתח מה זה יפה. ולא להתקשר אלינו ביום שישי, גם אנחנו עושות לו, אנחנו עסוקות. באלמינציות, חברים, אלמינציות לבחירה ב10 שקלים בלבד. יש תמונות, יש את הברכה, יש הכל באלמינציות. יכולה לקוש גם פרוק. גם קערות אם יש לי מי שרוצה. יש פה קערות, מכסים, מי שרוצה גם מפה. הנה, אני לוקחת שתי רצועות. בנות חייבות לעשות, גם מי שלא עושה... לקראת השוק. לא, שימי קצת שמן, זה גם נותן ברק. בסוף, לקראת הסוף. שתי קצוות לכיוון השני. 2 לפה, 2 לפה. עוד פעם, 2 לפה, 2 לפה, 2 לפה. בסדר? עד שנוצרת לי החלה החמודה הזאת. כמובן, אם אני רוצה אותה גדולה, עבה, רחבה, זה כבר תלוי ברצועות. בסדר? יש לך לחם ומחר. יש לך לחם למחר. זאת הראשונה לא, אבל... אני יוצרת 6 או 9 מה שתרצו. את זה אני מכניסה לתוך הלולאה. את זה אני הופכת למספר 8. אתם רואים את המספר 8? ואת זה מחזירה חזרה. הנה, יש לי את הלחמניה המוכרת לנו. נעשה את זה שוב לאלה שאין להם סרטונים. אתם יודעים כמה שנים לקח לי ללמד אותה לעשות את זה? הנה, 6 או 9, מכניסה את זה פנימה, מספר 8 ואת זה פנימה. בסדר? הלאה. זה אף פעם לא יוצא לי ככה. אל תדאגי, עוברים עכשיו. אף פעם לא יוצא לי ככה. תמיד הם גלובום גלוב, אני לא גלוב. והסתכלתי 20 פעם קצת שמן בידיים. 3 צורות אני עושה לבעלי, לא משתנה. עכשיו אנחנו עולים דרגה. זה מה של 6. זו מאוד קלה, מאוד יפה. זו חלת, תראו כמה היא פשוטה, כמה יפה. זה חלת שיבורת. תלמידי לעשות חלות. תלמידי לעשות חלות. שלח במלאכיות. תנו לזה תפיחה, כמובן, לזה תפיחה, ואפשר לעשות את הביצה לפני שזה תופח. הטוב ביותר לעשות תפיחה, לשים את הביצה לפני שזה תופח, כדי לא לגרום, לפנצ'ר את זה. אנחנו שמים ואנחנו מורידים את התפיחה. 6. זה מאוד פשוט. יום שישי לא להתקשר אלינו. תראו כמה זה פשוט. חיצוניות X פנימה. חיצוניות X פנימה. כל הזמן החיצוניות X, X, X. פשוט תראי X. לא משנה, הקלטתי אז. מעבירה לכולם אחר כך בבית. איזה יופי. אני רוצה לראות מי תכין את זה. אני מחר אכין את זה ואני אשלח לכם. רגע, אני הבנתי נכון, את קודם שמה ביצה. תשלחי לי בוואטסאפ, לטלפון שלי. ביצה לפני שזה תופח. מחר אני אראה את תופח יחד עם הביצה. מה היא אמרה? אני מרגישה ביצה. אני עכשיו שמה במשרה. לא, אני מסיימת, שמה ביצה ומשאירה אותה. לא, אני מסיימת, שמה ביצה, משאירה קצת ומכניסה אותה. לא, זה נעשה פה שבת. למה? לא, בודק שלי, אצלי. אין שבת פה.
הדלת פתוחה, לא, הדלת... בנות, לא לעזוב עד שאתם גורמים את כל האוכל שהכינה בעלת הבית. אל תדאגי. הזהרתי אותם שיאכלו את הכל. יאכלו הכל. זה נקרשתי בערב. לוקחת את הראשונה, מעבירה אותה בין הרצועות למעלה, למטה, למעלה, למטה. תראו, למעלה, למטה. בסדר? למעלה, למטה. בסדר? אחד למעלה, אחד למטה. בדיוק. עוד פעם תחזרי להתחלה. למעלה, למטה. למעלה, למטה. כל הזמן הראשונה. למעלה, למטה, למעלה, אפשר לעשות את זה גם 6, אפשר לעשות את זה גם 8. קודם כל הראשונה, כל הזמן עוברת בין הרצועות. אבל ואת עושה לכם? כן. אסתר, אבל תגידי, אם את שמה כל כך הרבה כאן, זה לא תופר ונדבק? היא עשתה 8 פה. תפרידים אחר כך. מספיק. עכשיו כבר נעשה ביצה וסומסום שלא ייפול ה... שינו את ההפרות עכשיו. היא תשים שם ביצה. מי אמרת שהתחמים מתנות? כמה קילו? 2 קילו? 2 קילו. פה יש 2 קילו. כן, בסדר. מי שאוהבת חלה עגולה, אנחנו נעשה שם חלה עגולה. תסביר לו לעלות העלייה. כמה עשית 4? עכשיו פה זה כמו השיבולת, אבל פה זה יצא צמא, זה לא יצא שיבולת. בסדר? אני לוקחת את החיצוניות X. זה X. כל פעם עם שני החיצוניות. כמו שעשינו עם השנייה. 2. אבל זה, אנחנו עושים איזה חלה עגולה, רק שנייה. זה את מסובבת אותה, נכון? כן. אז יפה, אז ראיתי, כן, ראיתי. היא עכשיו עושה עיגול ושמה את זה, מסובבת את זה לבפנים. לא, זה אני עושה. זה העגולה. זאת חלה עגולה. יש גם אסתר את זה שאת עושה ככה, מסובבת עושה כזה ומסובבת אותה ככה. זה נראה קל, אני לא יודעת, לא נראה לי שזה יצליח לי. את עושה את זה? לא, הוא בהתחלה קשה, לא? קשה. אסתר תעשי שאת עושה גם מסובבת את זה, ואז מסובבת אותה ככה, כאילו כמו כדור. עשית פעם שעבר כמו כדור. אני רואה שזה ממש. אמא שלך אמרה לי שכל אותה צמא. לא, אבל אני נראה אצלה כזה קשה, זה קשה. כי זה מיומנות, זה פעם, פעמיים בהתחלה קשה, בהתחלה זה... זה מאתגר. העיקר הכוונה. עכשיו אני עושה... היא עושה עכשיו אשכול ענבים. סיבה. אשכול ענבים, זה מה זה? יש לך שמן בידיים, אז הוא מרטיב את ה... שמן, שמן. תראי מה היא עושה, קצת שמן, את היד קצת שלה. שמן. כן, הנה, שמן. וזהו. כן. הנה, יש לך שמן פה. אפשר כי השמן מרטיב את השמן. יופי. עכשיו... 3, 4. אשכול. ענבים. ענבים, אני עושה אותה. שים את זה לחתן. אני עושה אותה. כן, אני עושה אותה, נכון? ולמעלה עלה. אני עושה אותה עגולה. אני אעביר לכם, תגידו לי את הטלפון, אין בעיה. 2 אז תזכרו, כמו של הסנוקר תעשו. אני משחקת ביליארד, היא עושה לי, מזכירה לי את הנעורים. זאת הפרסומת, הפרסומאית שלי. זה הלב שלך. אני לא עושה. עכשיו מצביעים. איפה? לא, אני יודעת את זה. עכשיו תעשי לו רק תעלה. ליאן. הנה מה שבאתי רכזי. הנה, אתה בא מסתרים בעבודה כל השבוע. כל השבוע ספרו לכם.
גם את זה היא עשתה דניאל. כן. היה להם את היית, אני חושבת, אצל דורית. דורית? דורית בן ישי. עשית לבנות, עשית לכיתה, רק לבנות. בגבעה. כן, בגבעה. אז הנה, אז היא גם הביאה לי את זה. ראית את אותה עגולה? מה זה התלהבה? מאז היא עושה כל הזמן לחם, דניאל. כן, אז זה תמיד. המורה הביאה את כל התלמידות ועשילה. בטח, בוודאי. אני עושה עכשיו משהו ישן, אני עושה את זה רק בחורף. זה כלכל כל שבוע עושה לך. פעם עשיתי לילד שלי, עשיתי לו בובת שלג. בוא נראה בובת שהם אוהבים. ילדים אוהבים את זה. אז אני עושה ככה. בובת שלג. בובת שלג לילדים. עושים ככה. איפה נועה? בואי תראי בובת שלי. שים להם עיניים. זה לילדים תאפגרו אותם, בשבילם זה יפה. הנה, אני מסתכלת. איזה חמוד. תכף ניקח אותו לפיגארו, נעשה לו תסרוקת. מסוג לו לעינים, הם מתים לו. נראה, תלכי שלג. יש תלכי שלג. איזה חמוד. אנחנו נשמור לך את זה לשבת. איזה חמוד. רגע, עכשיו זה התסרוקת. קחו ככה, בקיצור זה כמו פלסטלינה. זה כמו פלסטלינה. איזה חמוד, נכון? זה בשבילך. הלל, הנה בובה, עשתה לך בובה. הנה איזה בובה. זהו, חמודות. איזה מקסים. ממש יפה. אפשר לעשות גם...